היום יום שישי, כן. 6 בינואר, ואנחנו רוצים להראות את ההישג שלנו של השביתה, שזה היום השני, של ההורים בקריית האומנים ברמלה, במתחם שצמוד לאתר בנייה. אז הנה, אפשר לראות שפה אתר בנייה צמוד, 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 צמוד. אפשר לראות פה. עכשיו אין פועלים, כי זה יום שישי, אבל בדרך כלל יש כאן פועלים, מעל 30 פועלים באתר הזה. זאת הדיונה שמשקיפה על כל הגנים. על כל הגנים. אנחנו נמצאים בעצם בשני אתרי בנייה, כי זה אתר בנייה אחד. זה האתר בנייה הראשון. הראשון שעוד לא קיבל תפסים, זה אומר שממשיכים לעבוד פה. וזה הדיונה הזו הופכת להיות אתר שנייה. והנה אפשר לראות מפה, תראי, אפשר לראות מפה את הגן. את היוטה שלנו. נכון, אפשר לראות שזה צמוד אחד לשני, ואת רואה אפילו, יש שם, אם תרדי למטה טיפה, אפשר לראות שיש שם אפילו חור בגדר. הנה אנחנו עכשיו, אז בקריית האומנים רמלה, אנחנו מצלמים את המתחם שבעצם הוא עכשיו אמור להיות ריק מילדים. אפשר גם לשמוע את השקט. איזה עצוב זה. כאילו תמיד אומרים שזה לא כל כך נעים לראות גן סגור, כאן זה ממש לא כל כך נעים לראות גן 3 גנים סגורים. לגמרי. הצלחנו, זה פעם שנייה שלנו, שבגלל שלא שמים לנו מאבטח והבטחה, ואני הולכת להיכנס לגנים, אסור לנו לצלם בתוך הגן, אנחנו רוצים לכבד את הגננות, שזה הדבר בעצם הכי חשוב לנו. אבל אני הולכת לצלם את הגננות, להיכנס לגנים כתור אימא, לא עם המצלמה, ולשאול האם הגיעו ילדים לגן.